כן, כן, תצלם. נו, תסע. נו, איך אתה נוסע ליורי גדולי? כן, נוגה, מה שלומך? איזה יופי, נוגה. איך זה קרה, נוגה? איך זה קרה, נוגה? זה גלגל? פה בגלגל והעץ לא הולך הצידה, נוגה? איך זה קורה, ממש כזה מצב? אולי נעזור לך קצת. הגלגל הזה? כן, עכשיו, בוא נראה, עכשיו. תראה. אוי אוי אוי. משהו יש לו בעיה, נכון, נוגי? בוא. אבוש? אני אצלם אותך, תגיד משהו יפה. מזל טוב. מזל טוב? איפה ליאור? אני לא מבין, הוא אמר אני עושה סיבוב. מה את הולכת לעשות? שמה הוא. תראה, הוא בא על האופניים ליאור גדולי ונוגה גדולי. איזה יופי, ליאור. מה קרה, ממי? פעם נפלתי מהאופניים. מתי זה היה, ליאורי? כאן. באמת? ועכשיו הכל בסדר? כשידעתי. ידעת כבר? אבל עשיתי ככה כל הזמן ונפלתי. לא, נוגה שלי. עשיתי ככה כל הזמן ככה ובום. ככה נפלת? ואז קיבלתי בקקן וירד לי דם. וואו, ליאורי. זה היה לי רק שריטה. בוא, נעשה עוד סיבוב אחד קטן ואני נצלם אותך עד הפינה. נוגה, תזרי, ממי. ליאור, תעשה עוד סיבוב קטן. אוי אוי אוי, נוגה.